אתה עשיר? ברוך השם, עשיר בשלווה. לא, בן אדם שעשיר שהוא בריא וזה כל, תמיד זה העשיר, לא עשיר הכסף. הכסף זה הולך ובא, אבל העשיר שעוזר, עשיר בעצמו. שהוא חי בשלווה, שכל הסמיכות עם כל השכנים, עם הכל זה, זה העשיר. ביזור היה עשיר שם, אז מה, קיבל מחלה? אומר לי, סמי, תאמין לי, אני רוצה כל הכסף, מה שיש לי, לתת לו, לתת לבן אדם שייתן לי לחזור בריא כמו שהייתי. מה, כל הכסף, מה שיש לי, אני מוכן לתת אותו במכה אחד. שאני אחזור רק כמו שהייתי. אללה הלך לעולמו, לא עזר לו, לא כסף שלו, ולא אישי. אבל משעמם פה. לי משעמם, אני לא הייתי יכול לחיות פה. אתה לא יכולת. לא. אתה תתרגל. כשמתרגלים, אין. אתה לא תחזיק מעמד בבית. אתה תמיד כל הזמן לצא. יוצא. זה תלוי בבן אדם איך הוא יוצא. זה לא תלוי... שאתה יושב, לא יעזור לך בדין. תקח את דברים שאתה לא אוכל בבית, תצא לשדה, אתה תאכל אותם כמו... אתה תגיש אותם אחרת. מתי אתה הולך לישון? אני? מחר בבוקר. מה בבוקר? בבוקר. בלילה מה? בבוקר, שומרים. אה, כל הלילה? כל הלילה. לא. אחד יושב, אחד קרא. לפעמים אנחנו ישנים, יעני, כשאתה רוצה לישון, בא לנו לישון. 10-15 כבר אתה... אז חייב להיות להיר. לא מקום טוב לאישה. לאישה? מה זה לא טוב? לא טוב לה להיות איתי? פה בשטח לא טוב. למה? אישה צריכה בית. בית? היא לא רוצה להיות בבית. מה יש לה בית? יש לה הכל. היא מפחדת. אני אהיה פה לבד, אז אני אביא מישהי. היא שומרת. שירותים, איפה אתם? מה אתם הולכים לשירותים? שירותים? יש מה חסר בשדה. יש לנו שדה גדול, הולכים, אם כן רוצים. אבל אי אפשר להתרחץ. מתרחצים בבית. האמת שאנחנו מתרחצים בבית. פעם? כל שבוע. בכל שאתה מגיע להתרחץ. התור שלך, אם כשהיא מגיעה לך, תרחץ. עכשיו אני אדבר איתך בהיסטוריה שלנו, שאיך היינו בהתחלה. היינו בערך 7 קילומטר, היינו מובילים את המים. ומה, על מה היינו מובילים את זה? על גמלים. על גמל. 4 ג'ריקנים, שמים אותם על הגמל ומביאים אותם. וכל יומיים שאתה הולך להביא מים. يعني لو ما اليوم انت صرخ ببكر لتكلخ بعرف لتكلخ زي لا زي ها عمرين بابا يا يترتف انا مره من اخي ايه زي يترتف شتا مجيع لك لمخنسايم كفر تصرخ خدشيم عشان مجيع لزي بتعمل لي انا مدبر اخشاب ابني هينا نخيم لخنوت لكنوت دبرين بما هينا كوني هينا نخيم او شي خيتا او شي بيتسيم شي لعبوت هينا كوني مزي לא היה כסף. אבל אנשים לא רצו הרבה אז. מה לא רצו הרבה? רצו קצת. אז מה, היו חיים. היו חיים, ותאמין לי, היו אחד אוהב את השני. כן. אה. שתראה בן אדם, אז בזמנו, אתה נלהב אליו. נלהב אליו. היום לא. היום בלגן שלהם. למה זה? אה? למה? למה זה מרוף הרבה אנשים? הרבה אנשים יחד, يعني אין. המקום נהיה מוצף מהרבה אנשים. אז מה, עם הרבה אנשים צריך להיות ככה? זהו, ככה זה. כל אחד רוצה ככה. לא יעזור. לא כל אחד, يعني הולך וחי בחיים שלו וכל זה, ואחד אוהב את השני. בעיה.